שלום כבוד הרב, אנחנו ארגון תורה בוקס של הפצת התורה אצל הציבור הצרפתי. יש לנו אתר, יש לנו ספרים שאנחנו מתרגמים בצרפתית, יש לנו סמינרים, הרצאות, רדיו. הכבוד שלנו שאנחנו, שהרב בחר בנו כדי לתרגם את הספרים שלכם וגם להפיץ את התורה שלכם בדרך תורה בוקס לדוברי צרפתים. והשאלה הראשונה היא בצוות שלנו, של תורה בוקס, במה להדגיש שאנחנו מתעסקים בקירוב אנשים, רצינו לדעת במה, באיזה נקודה אנחנו צריכים להדגיש בצוות איך לקרב אנשים, מה הגישה שלנו, אהבת הבריות, נקודת האמת, להרבות תורה, איך להשפיע על הציבור. להרבות תורה זה לא משפט נכון, זה לא דבר נכון. העיקר זה האיכות של התורה, זה לא להרבות תורה. להגיד שיש הרבה תורה, זה לא, העיקר זה האיכות. ומה שחשוב זה באמת שלא יהיה לשון הרע. לשון הרע זה מאוד חמור. לשון הרע, אהבת הבריות להדגיש. זה הדברים החשובים שהקדוש ברוך הוא, מה שגילו חכמנו, שזה דעת השם, שזה מה שהוא רוצה שיתעסקו הבריות, שזה מה ש... רוצה שיגלו ככה, שזה הדבר החשוב ביותר לפני השמיים. אז זה התפקיד שלכם, אם אתם עושים, תעשו את הדבר הזה, זה הדבר הנכון. זה הכי חשוב. תודה רבה. ומה העיקר הדגש בתקופתנו? מה הניסיונות? במה להתחזק? אנחנו עכשיו מדברים על הציבור שלנו ששומעים אותנו. ברכות הנהנים. תחילה וסוף. הרבה אנשים נכשלים בברכה האחרונה, לא עושים שיעור כזית, אוכלים, עוברים שיעור כזית ולא מברכים ברכה האחרונה. בלי לשים לב, לא בורא נפשות, אכלו תפוח, לא מברכים בורא נפשות. עבר זמן עיכול, הם לא מברכים ברכה. זה דברים שאנשים נכשלים בהם מאוד, הם מתחייבים בזה, והרוב נכשלים בזה מאוד. זה מחזק השיעור. את האמונה, קרבת השם. כן, זה מאוד מחזק את האמונה ו... מקרב את האדם לקדוש ברוך הוא, שהוא מברך על מה שהוא אוכל ושותה. אנחנו שמענו שהרב גדל בספרד, ואנחנו, הרוב הציבור שלנו נמצא בצרפת, ובאמת צרפת זו מדינה מאוד מלוכלכת, והרבה זוהמה, והרבה פחיצות, הרבה לא צניעות, הרבה דברים סמארטפונים, כל הדברים האלה. רצינו לדעת איך להגן הציבור, אנחנו רוצים למסור דרך הרב מסר לציבור לנו, איך להגן על עצמנו מכל התאומות האלה? להגן מפני התאומות זה רק על ידי שיהיה את החשק ואת האהבה לתורה. אם אנשים יאהבו את התורה ויהיה להם חשק לתורה, אז הם פשוט יבוזו לזה. זה בוז יבוזו לו. ניתן איש את כל עום ביתו באהבה, בוז יבוזו לו, כאילו, ניתן כל עום ביתו. תחשוב כמה ניסיונות יש, כמה קשיים יש, כמה זה. אם אדם באמת אוהב את התורה, זה אפילו לא ניסיון בשבילו. יש אדם שמתגבר על התאוות ויצר הרע. יש בן אדם שמרוב האהבה שלו לשם, אין לו על מה להתגבר, כי זה לא מעניין אותו. כמו אדם שאוהב את אשתו יותר מכל. תשתהי אשתו, יקירתו, זה האהבה שלו. הנאמנות שלו, זה לא עכשיו יבוא, עכשיו יהיה לו ניסיון ללכת עם אישה זרה. לא יהיה לו ניסיון, כי הוא אוהב את אשתו, הוא נאמן אליה, אבל אדם שלא אוהב את אשתו, מן הסתם, הוא יתפתה ללכת אחרי אישה זרה. אז צריך להסביר להם לאהוב את התורה. אם הם יאהבו את התורה, אז כל מה שאמרת, זה לא, לא שייך. זה נובע מחוסר אהבה לתורה. אנשים פשוט לא אוהבים את התורה, בגלל זה זה מפתה אותם, הטלפונים או ה... שטויות, זה לא ניסיונות הדברים האלה. אם יש אהבת התורה, זה לא ניסיון. עכשיו, אנחנו בתורה בוקס לפעמים תופסים אנשים בתחילת דרכם, מצליחים למשוך אותם לתורה, אבל במה הם צריכים להתחזק בהתחלה? מה הנקודות שצריכים, העיקר, הדגש, שהם עושים את הצעדים הראשונים שלהם בתורה? מקווה. מקווה של טהרת משפחה. כן. ולגבי לימוד התורה, מה, במה להתחיל? ברכות. ברכות. שהוא מסר ברכות בדף למדי עמוד א', ילך אצל חכם מי קרא.
וילמדנו ברכות. רואים שחכמים מלמדים את הלשון, ילך את החכם מעיקרה, זאת אומרת שהוא צריך מהעיקר, מההתחלה, בהתחלה וילמדנו ברכות. רואים שחכמים מדגישים את הלשון הזאת, צריך לדקדק בלישנה דחכמים, בלשון של חכמים, בשביל להבין שילך את החכם מעיקרה, זה בשביל שאדם יבין שמההתחלה, אם כבר ללמוד, שמיד ללמוד ברכות. כמובן, הלכות ברכות והלכות שבת. זה מיד ללמד אותו. אתם מתחזקים הלכות ברכות, שמיד, מיד, מיד, איכשהו כבר מתחיל להתקרב, מיד אומרים לו, תשים לב, אתה אוכל, אתה שותה, מיד תברך. אל תגזול הקדוש ברוך הוא. זה אדם שמתחזק, אבל הוא לא יודע מה להגיד לילדים שלו, איך לחנך, כי אין לו את הכלים לחנך את הילדים. איך אדם שאין לו את הידע בתורה, הוא מתחיל כמעט בכלום, הוא יכול לחנך את הילדים שלו בתורה אווירת שמיים. להראות להם אהבה גדולה. זה הדרך הכי טובה לחנך ילד. לא משנה מה, גם אם אתה לא יודע מה ללמד אותו, אם אתה מראה לו אהבה, אתה יכול להשיב אותו אל הדרך הנכון. זה הדרך הטובה ביותר בשביל לגלות לילד אהבה או מה שצריך. זה התקשורת הכי טובה, כי שהילד יתקשר באבא ויואב אותו, אז פשוט הוא ילך אחריו תמיד. והפוך, אבא שמלמד את הילד שלו הרבה הרבה, מלמד אותו מוסר ומלמד אותו דרך ארץ וכופה עליו הרבה דברים, אבל הוא לא אוהב אותו, הילד יעשה מה שאבא אומר. בזמן שהילד יגדל ויהיה עצמאי, הוא יפרוש מאבא ומהדרך של התורה. כי זה מתחיל מזה שהאבא לא מגלה אהבה לילד שלו. צריך לגלות אהבה לילד, אחרי זה משם להמשיך. שכוח.